בבית כל החדרים בעצם מחוברים במקביל. הסברתי לכם ברגע. אם כל החדרים היו מחוברים בטור, אם חדר אחד לא עובד, איזושהי סיבה שהיא, כל הבית יהיה מושבע. אז כל החדרים מחוברים במקביל. אם תסתכלו על כל הפקקים שלכם, כתוב 16 אמפר, 20 אמפר, 25 אמפר, וכן הלאה, יש פה מיני... מה זה אומר? זה אומר שאפשר להזרים בפקק הזה עד 16 אמפר, עד 20 אמפר. אם תזרימו זרם יותר חזק מזה, יותר גדול מזה, אם לא היה את הפקק, מה היה קורה? היה נשרף החוט. בדיוק, היה נשרף החוט במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב, היה נשרף הבית. וזה דברים שקרו פעם. ברוך השם יש פקקים, אז הפקק ברגע שהוא מרגיש את הגבול, פשוט קופץ. הוא לא נותן לכם, הרי מה קורה? קופץ הפקק, אתה מתחכם. לא, אני אחזיק אותו לתמיד, אחי זה, מחזיק אותו, זה לא יעזור לך. זה לא יעזור, תמיד צריך מה לעשות. תוציא משהו, תוריד את הצריכת זרם, מה שאתה מבקש, ואז תרים את הפקק, יעבוד לך. אפשר להתחכם נגד הפקק. אם זה תקלה כזאת, אבל... אם זה תקלה כזאת. אם זה תקלה מה? אתה מדבר על עומס יתר עכשיו. נכון. אם זה תקלה כזאת, מה שאתה אומר נכון. מי זה? תגיד לי תקלה אחרת. מי זה? זרם קצר. מה זה זרם קצר? זה שחוט אחד נוגע במשהו, אתה לא יודע מה, או מה שאתה עושה. מה עשית לנו הכרה אם אתה גבר פה? תהיה גאון גאה, אחי. אתה משאיר. סבלנות, אנחנו גם נגיע לקטע של זרם קצר, לאט לאט. עכשיו, החיסרון... החיסרון של הדבר הזה הוא ככה. אם אני, הרי הזרם שיוצא לי פה מהפיילה, לא כמה שאני רוצה, נגיד היה זורם כאן, סתם דוגמה, 10 אמפר. לקחתי את אותה 10 אמפר, הוא מגיע לכאן. כולם מבינים שאף אחד פה לא יקבל 10 אמפר לבד. אין מציאות כזאת. הרי הזרם הזה הולך ומתפצל. ונגיד, ואני הוספתי, התלהבתי מזה שכולם אותו מתח. מה אני עושה? עוד טורבינה, שיהיה 4. אז מה יקרה? זרם יתפצל. עוד יותר אני מתלהב. זה כמו כאלה, לוקחים דבר כזה, בדרך כלל זה איפה שהמחשב. הוא צריך לעשות עצמו גם סורק, גם הזה, גם... סוללה של מכשירי חשמל, ואז מה? הוא גם על פה, הוא שם עוד מפצל. עוד זה עושה לעצמו רב שיקה של איזשהו 9-10. עוד כבל דק כזה, דקים. מה כבל דק? הרדיו שלך, מולים ככה. לא, לא, זאת לא הבעיה. עושים במקום להגיד פה של 6, הוא עושה לעצמו 10 או יותר. זה דבר שקורה בבתים. מה לא טוב בזה? שאם אתה תשים יותר מדי מכשירי חשמל, יופי, יש 10 אמפר לא משתנה, אבל אתה מחלק את זה בין כולם, בסוף מה יקרה? ברור שזה אמור להתפצל בין כולם, עומס יתר. עומס יתר, לא יהיה לך מספיק זרם לתת לדברים. לא יהיה לך מספיק זרם לכל אחד בכדי שזה יעבוד. ולא יכול לקרות על המציאות. במציאות קורה משהו קצת אחר. במציאות על פי חוק אור, מה קורה? כל אחד אומר, הלו, אני צריך 2 אמפר. אני צריך, נגיד, אני צריך 7 אמפר. אני צריך 3 אמפר, וכבר הגענו ל-10. אני צריך 1 אמפר, מספיק אפילו זה. הוא רוצה 1 אמפר, הצריכה צריכה להיות לי פה סך הכל כמה? 11, אבל הלו, יש לי פה 10, אבל הם דורשים 11, חברת החשמל אמורה, היא תספק לו את ה-11, אבל זה כשאין פקק. בגלל שיש לך פקק, יש לך הגנה. אתה יודע, אם תקפוץ מ-11... אבל בגלל שהם דורשים... רגע, רגע, אם תקפוץ מ-10, אם תקפוץ מ-10 ל-11, עוד לא יקרה שום דבר, הבית לא יישרף. אבל איך אומרים? 1 אמפר, עכשיו אני אביא קומקום חשמלי. 10 אמפר. ואז תראה מה קפצתי. קפצתי ל-21 אמפר במקום 10. תבין, אתה יכול גם לחבר עוד. מה אתה תבקש, חברת חשמל תיתן. אבל אתה תשרוף את הבית. לכן יש את הפקק. הפקק לא מרשה לך להגיע למצב כזה. במפעלים יש גבול לחברת חשמל? אה? במפעלים יש להם הגבלה של חברת חשמל? כל מקום. כל מקום יש לך הגבלה. לא, אבל אין מכשיר תור אף שהמציאו אי פעם שצרה. אז מה קורה לפעמים שנצרה? אתה עלול לחשוב, הבעיה עלול לשרוף את הכל, עלול למות. לא, אבי, אבי. תבין.
לא, לא, כולם לוקחים בבת אחת. אין עדיפות, אין אני ראשון אתה זה, אין, כולם באותה עדיפות. אם אתם רוצים דוגמה על הקטע שכמו שהסברנו עם הקטע של הילדים, זה מה אני עושה? כל אחד מהילדים אומרים, אבא, עזוב, גילים, זה לא מעניין אותנו. אנחנו כולנו רוצים, תביא לנו את הכסף. שווה. לא, אפילו תיתן, תחלק את זה אחרת. אבל אתה, איך אומרים, או אתה נותן לכולם, או שום דבר. אין דבר כזה טוב, אתה היום תקבל, הוא יקבל פעם. לא, או כולם, או שום דבר. אבי, אז מה הסיבה? רגע, עכשיו, כל הילדים באים, אומרים לי, אבא, אתה צריך לתת לנו 21 אמפר. אני רוצה לתת. אבל מנהל הבנק, זה הפקק, אומר, הלו, אני מרשה לך מסגרת אשראי עד כמה? 10. יהיה יותר מ-10, פץ הפקק, לא נותן. אוקיי? אם לא היה את הפקק, הייתי נותן. נכנס למינוס, נשרף הבית. מבינים? אז עוד פעם. מעגל מקבילי, החיסרון שלו שהזרם מתפצל. אני פה יכול לקבל בגלל הפקק עד 16 אמפר. מצידי תשימו פה גם 100 מפצלים. רק מה? צריך לזכור. צריך לשים פה את הנגדים שמחברים שמה? לא יעברו כולם ביחד את ה-16. עבר את ה-16.1, קופץ הפקק. לא שווה שום דבר. יש... אז כל עוד לא קופץ, נכון? המפצל זה לא נגד, המפצל זה לא נגד. לא, סליחה, המכשיר הוא הנגד. בגלל שזה מיועד על המכשיר, למכשיר אין לך. כל הזמן שהוא לא יגרום שיהיה זרם מהשסר, הוא בנוי לזה. הוא בנוי לדבר הזה. מה הסיבה עכשיו שיש את הפקק שהוא בחוץ, הראשי יותר, כמו השי שהיה פעם חצינה הזה, שהוא נשרף עוד לפני בכלל שקופץ הפקק או משהו? תגיד לי אתה, מה אתה חושב? כן. לא יודע. זה מעין וסת ראשי. אם שרפת את זה, זה או משהו עם התשתית, לא יודע, משהו היה בחוץ, ברד, דברים כאלה. או באמת שהייתה, או שבאמת הייתה צריכה, הפקק הזה הוא אכל כל הבניין. זה הבניין עצמו, הבניין עצמו, לא יודע מה. כולם במכה אחת ביקשו משהו גדול, נשרף הדבר הזה. אוקיי, זה הגנה כללית, במקום שישרף שלושה לוחות, תשרף את הפקק הזה. מעין פיוז כזה. אוקיי? אז עוד פעם, היתרון של מעגל מקבילי, כמו שאנחנו נראה, אנחנו נרשום הכל, אל תדאג. יתרון של מעגל מקבילי. נרשום? לא, אני מחכה שיהיה שקט. היתרון של מעגל מקבילי זה שכולם יש להם את אותו מתח. בגלל זה תשימו לב, כל המכשירי חשמל עובדים על 220 וולט. למה? כי הבית בנוי ככה שכולם מחוברים במקביל, אוקיי? אבל החיסרון עוד פעם זה שאם אתה תגזים, תעשה יותר מדי, אתה תגרום פשוט שלא יהיה לך מספיק זרם בפועל, כן? הפקק פשוט יקפוץ. אם זה לא, אם אין לנו פקקים, כמו למשל במעבדה, תעשו כאילו מעגל, על המעגל אין לכם פקק, ואתם תעשו דבר כזה פשוט, אתם עלולים לשרוף את המעגל, אז יכול להיות שישרף לכם חלק מהחוטים או חלק מהנגדים. יש דבר כזה, אסור לכם להגיע למצב כזה, אבל עקרונית אפשר. נגיד לבית, חבר כל המחשב, נגיד לצורך הדוגמה. אבל יכולה לתת לנו את המתח הזה קבוע? 220? חברת רשמה נותן לך 220 ואתה לא יכול לשנות את זה. אתה צריך להיות מספיק לך, אבל אתה לא תוכל לעשות את זה, למה? כל המכשירים צריכים 220. אם אתה מחבר בטור, אתה צריך של כל אחד יהיה מפל מתח של 220. אני אומר לך, תסתכל, תראה את השאלה. סך הכל 220, אבל על כל אחד צריך שיהיה 220. איך יכול להיות? אבל למה? יש קיים יותר מ-220, אז נוכל להזיג. 380. לא, זה, שים לב. שים לב, על השקעים הגדולים יותר, נכון, יש גם מתח יותר, כי זה טל פאזי. ומה כתוב על זה? מעל 16 אמפר, יש השקע כחול, יש השקע אדום, זה קטע של זרם יותר. זה עד 16 אמפר. כן? אתה רוצה יותר? אתה צריך שקע כוח.
שהלקוח אתה מודד אותו לפי הזרם שהוא נותן לך.